אנחנו נמצאים בבית הדפוס ההיסטורי. הדפיסו כאן רק דבר אחד, שזה בעצם הניירות בהן עטפו את התפוזים, ששיפקו אותם לחול. לפני כן בבית האריזה היו עוטפים כל תפוז ותפוז בניירות האלה. מה שמודפס כאן זה השם החברה וג'אפה. על כל נייר כזה מודפס ג'אפה, כי כל התפוזים יצאו מנמל יפו. הפכנו את המקום הזה שהוא עירוני למרכז חינוכי. באים לכאן כל חטיבות הביניים, כיתות זין או כיתות ח' לפי החלטת החטיבה, והם מקבלים כאן תוכנית מלאה. זה בעצם אחד מימי הלימוד שלהם על מורשת פתח תקווה. יש ילד אחד, אמנואל, שהוא יחיד ומיוחד, אומר מיוחד, הוא חוזר מבית הספר, הוא בכלל לא עוזר, כן? הוא עוזר מבית ספר, זורק את ילקוטו פה בפינה, והולך לשבת מתחת לעץ האקליפטוס. התוכנית הזאת היא מאוד חשובה לילדי פתח תקווה, כי הם צריכים ללמוד את המורשת שלהם, כן? פעם הילדי פתח תקווה היו הולכים לראשון או לתל אביב כדי ללמוד היסטוריה. כאשר במושבץ, בעיר פתח תקווה, יש היסטוריה מפוארת שצריך להעביר אותה לתלמידים, והם יעבירו את זה הלאה. אנחנו משלבים את המודרנה עם ההיסטוריה, ואני מקווה שנשאר להם משהו, שהם יזכרו משהו, שהם ידעו מה היה כאן ומה החשיבות של המושבה הראשונה בארץ ישראל החדשה, ויעבירו את זה גם הלאה לחברים ולהורים, ויקבלו באמת גאווה מקומית.